אוקיי, אז זה הצד הימני של הלב. אנחנו מתחילים עם העלייה הימנית. זאת העלייה הימנית. לתוכה מתחבר האוריקל ימין, מעין אוזן כזאת, זה שק נוסף של הלב. בפנים אפשר לראות שזה נראה כמו רקמה ספוגית, זה הפקטינט מסלס. כאן יש לנו את הווינה קאבה קרניאליס, בינו לבין האוריקל מפריד קריסטה טרמינליס. עכשיו כאן יש לנו פתוח את הווינה קאבה קאודליס, בינו לבין הקרניאליס יש את האינטרוויניוס טוברקל שאמור למנוע יצירת מערבולות, וכאן בצד צריך להיות פוסה אובלי שזה שריד עוברי למתי שהיה שתי עליות ימין ושמאל היו פתוחות ומחוברות. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים למטה. פה יש לנו את הוולב, את המסתם הטרי קספיד בצד ימין, יש לו 3 קספס, אפשר לראות אותם פחות או יותר, אחד מהם כאן, הנה עוד אחד, רגע, זה. הם מחוברים עם חורדה טנדיה, שזה מעין כמו גדידונים קטנטנים כאלה, פה. מתחברים לתוך פפילרי מסלס, אפשר לראות כאן אחד כזה גדול ויפה, רגע, נפתח, הנה, אפשר לראות את זה כאן, את הקס, עם החורדה טנדיה והפפילרי מסל, מתחברים לתוך הדופן של הלב, ועוברים לחדר. בתוך החדר יש לנו את האזור הזה, שזה הטרבקולה קרניה, שזה בעצם רקמת שריר כזאת, שהיא נראית, יש לה מראה ספוגי, שאמורה למנוע יצירת מערבולות בלב. כאן יותר למטה, הנה הרקמה הזאת, שאפשר לראות כאן, זה הטרבקולה ספטומרג'ינליס, יש בה רקמת הולכה שמאפשרת להוביל את הקוצב לב. רגע, הנה נעשה פה. זה. אוקיי, ועכשיו מתוך החדר הימני, רגע, אופה, אנחנו מגיעים לפולמונרי ולב. אוקיי, אז יש לו לפולמונרי ולב, החלקים נקראים סמי לונר, זה כמו כיסים קטנים כאלה בצורת חצי ירך, הנה אפשר לראות פה, אחד מהם. אוקיי, רגע. אחד מהם, ויוצאים לתוך הפולמונרי טרנק. וזהו.